משהו קפץ. ערב טוב, שיר. ערב טוב, שי, וערב טוב, בוגרים ובוגרות, וברוכים הבאים לטקס הסמכת בוגרי תשע"ט לתואר ראשון ושני בפקולטה לניהול על שם גילדפורד גלייזר באוניברסיטת בן גוריון בנגב. לי קוראים שיר, אני בוגרת תואר ראשון בפקולטה לניהול וסטודנטית לתואר שני במנהל עסקים ויושבת ראש האגודה הסטודנטיאלית בבן גוריון. ואני שי, סטודנט לתואר ראשון במחלקה לניהול. מאז שסיימתם, הרבה השתנה כאן. המשבר הנוכחי לא פסח גם על העולם האקדמי. אנחנו לא יכולים לארח אתכם כאן עם יקירכם ברגע מרגש זה כפי שהיינו רוצים. התכנון של כולנו היה אחרת, אבל הקוביד תוכניות משלו. אנחנו מבטיחים לכם שעבדנו ימים כלילות להביא אליכם את הטקס הביתה. עשינו את המקסימום בתנאים הקיימים להעביר אליכם את ההתרגשות והסיפוק שבסיום התואר. כולנו כאן כרגע בקמפוס משדרים אליכם בלייב. אני מתכבדת להציג את הדובר הראשון לערב, נשיא האוניברסיטה, פרופסור דניאל חיימוביץ'. בוגרות ובוגרים יקרים, היום בטקס החשוב והמרגש הזה, אני רוצה ללחוץ את ידיכם, לחיצת יד אמיצה, שתאמר לכל אחד ואחת ממכם, גם אני משתתף ביום חג זה, גם אני מתרגש, ואני כל כך גאה בכם. אני רוצה ללחוץ את ידיכם כדי להביא את הערכתי העמוקה על הדרך הארוכה שעשיתם, על הנחישות והתבונה שהביאו אתכם אל המעמד המיוחל של קבלת תואר. אני רוצה ללחוץ את ידיכם, אך אינני יכול. כי בזמן הזה, זמן הקורונה, אפילו לחיצת יד, מחווה בסיסית כל כך של הוקרה וכבוד, הפכה לווירטואלית, כן? הטקס שלנו היום שונה מכל אלו שקדמו לו, ואני מאוד מקווה שגם האלו שיבואו אחר כך. בעוד שנים רבות תוכלו לספר לנכדים שלכם שאתם שייכים למחזור הקורונה, שקיבלתם את התואר שלכם בטקס וירטואלי, שכל משתתפיו ספונים בבית וחוקים זה מזה, מכל זאת קרובים ברוח, בתחושת ההישג, בגאווה, התקופה המאתגרת שבה אנו חיים היום מחזקת את הביטחוננו במה שאנחנו יודעים כבר מזמן, שהמדע והידע, המחקר והאקדמיה חיוניים ביותר לרווחת האנושות. עכשיו זה כבר ברור לכולם, החוקרים, המדענים, המומחים, הרופאים, אנשי חינוך וכלכלה, הם ניצבים בחזית. כאן אצלנו, באוניברסיטת בן גוריון בנגב, חשפה מגפת הקורונה כוחות אדירים שכה מאפיינת אותנו. כבר בתחילת המגפה הקמנו כוח משימה יהודי למציאת פתרונות, שתורם תרומה משמעותית למאמץ המחקרי הגלובלי, למגור הנגיף המשבש את חיינו. גילויים ופיתוחים של חוקרים כאן באוניברסיטה כבר גיבלו אישור של משרד הבריאות, ומשפיעים על חיינו. ומחקרים שלנו גם חשפו דרכים חדשות להתמודדות עם ההשלכות הנפשיות וחברתיות שלה. אתם יוצאים עכשיו לדרך ארוכה ומאתגרת, בתקופה לא פשוטה, בימים של חוסר ודאות. שוק העבודה הישראלי והעולמי חווה טלטלה עזה בעקבות הקורונה. אך אנחנו מקווים ומאמינים שהידע שרכשתם אצלנו יאפשר לכם להתמודד עם הקשיים כדי להצליח בסביבה עתידית, במציאות שמשתנה ללא חרף. אתם תדרשו לגלות גמישות מחשבתית ולהמשיך ללמוד, ללמוד, ללמוד ולהמשיך ללמוד. כל חייכם. חשוב לי מאוד שתדעו שאנחנו תמיד נהיה כאן בשבילכם. אוניברסיטת בן גוריון תהיה תמיד בית עבורכם, עם אוזן קשבת ויכולת לתמוך לייעץ בכל עניין. בוודאי שנשמח מאוד לראותכם ממשיכים ללמוד אצלנו לתארים מתקדמים. ואנו מתחייבים לעשות את המרב והמיטב כדי להעניק לכם את היתרון התחרותי. אנחנו מאמינים בכם וגאים בכם ומשוכנעים שעוד תטביעו את חותמכם במדע, במשק ובחברה בישראל וברחבי העולם. ובכל מקום אליו תלכו, תייצגו בכבוד את שמה של אוניברסיטת בן גוריון בנגב. ברוכים הבאים לקהילה המכובדת
שבעלי התואר האקדמי בכל העולם. אני מאחל לכם בהצלחה בהמשך, ומודה לכם מעומק ליבי על שבחרתם באוניברסיטה שלנו כדי לצעוד בצד משמעותי כל כך בחייכם. תודה רבה על המילים החמות של נשיא האוניברסיטה. אני מתכבד לעבור לברכת רקטור האוניברסיטה, פרופסור חיים היימס. בוגרות ובוגרים יקרים, השנה לא יתאפשר לקיים טקס הענקת תארים כפי שאנו מקיימים בכל שנה. במקום להיפגש באוניברסיטה, אנחנו נפגשים בעולם מקוון, עולם מעט מנוכר שלא מאפשר מגע פיזי. אך בעולם בו משתוללת נגיף הקורונה, העולם המקוון הוא בטוח יותר עבורכם, עבור משפחותיכם ועבורנו. בלא מעט אוניברסיטאות בעולם, סטודנטים מסיימים את לימודיהם וכמה ימים לאחר מכן, הם כבר משתתפים בטקס הענקת התארים. המסגרת הלימודית מאוד קשוחה, ואורך הלימודים ומועד הטקס המסמלת בו סופם הוא מוכתב וברור. מסיבות שונות ומגוונות הקשורות לעצם הקצב ודרישות החיים במדינה הזאת, אתם מקבלים את התואר שלכם כמעט שנה לאחר הסיום הרשמי של הלימודים. כמעט שנה לאחר שיצאתם מההרצאה האחרונה בקורס האחרון של התואר. לפני שאתם מקבלים את התעודה הסוגרת את פרק הלימודים בחייכם, לפחות לעת עתה, אתם יוצאים אל העולם הגדול ומתחילים להתנסות. ואם הצלחנו בזמן ששהיתם איתנו כאן, השאלות מיד מתחילות לצוף. הכמעט שנה הזה נותן לכם זמן ופרספקטיבה, ומאפשר לכם לבחון אם מה שלמדתם כאן מועיל, מיטיב ושימושי. האם עשינו את המוטל עלינו כאוניברסיטה, פקולטה ומחלקה? האם נתנו לכם את הכלים להתמודד נכוחה עם המציאות המורכבת, המעמידה בפנינו יום-יום שאלות של חיים ומוות, אמת ושקר ודילמות מוסריות? האם הכנו אתכם לעולם בו תצטרכו כל הזמן לנווט בין זכויות וחובות, חיי הפרט וחיי הציבור, האישי מול הציבורי? האם בזמן ששהיתם איתנו עודדנו אתכם לקרוא מעבר לחומר הלימודים גם יצירות ספרותיות, מאמרים מחקריים מעמיקים ומאתגרים? האם הבאנו אתכם להתווכח, לבנות טיעון, לשכנע אחרים, להטיל ספק, להיות סקרניים וביקורתיים, להקשיב כשאחרים מדברים, להיות סובלן, לשמוע דברים שאינם לרוחכם, אך לדעת גם לעמוד על שלכם? האם נתנו לכם כלים ליצירת קשרים עם אחרים, לעזור לזולת, לדבר בנימוס, לכבד את האחר? אני מקווה שהתשובה לשאלות האלה היא כן רבתי. אני מבקש להדגיש את החשיבות של פרספקטיבה, של מעבר הזמן, של חשיבות הניסיון והתהייה, את עוצמת התפקיד שלנו כמחנכים ושלכם כסטודנטים לשעבר ואולי שוב בעתיד, ואזרחים הרוצים לחיות ולהשתלב בארץ. אנחנו לא מתיימרים לראות רחוק או טוב יותר מאנשים אחרים, אבל אנחנו כן מבינים את החשיבות בשימוש בארגז כלים מגוון, המאפשר לראות ולנתח את המציאות, ולהרגיש צורך לא לשבת ממול, אלא להיות מעורב ביצירת ההווה, ולעצב את פני החברה בישראל ובעולם. אין לנו מונופול על האמת, ואנו מבינים שהחיים אינם שחור ולבן, אלא פלטה מרתקת ומאתגרת של צבעים וגוונים. השאיפה שלנו היא להשתמש ביכולות שלנו כדי לעשות טוב בעולם, כי אנו מבינים שמוטלת עלינו אחריות. ועכשיו החובה מוטלת עליכם לעשות את העולם מקום טוב יותר. אני יודע שאני שם עליכם מעמסה מאוד כבדה, אולי כבדה מדי, אך אתם דור העתיד ואתם תקבעו איך תיראה מדינת ישראל בשנת המאה שלה. אני רוצה לבקש מכם, הרימו את הראש מהמסכים, צאו מהוואטסאפ, טוויטר, סנאפצ'אט, אינסטגרם ופייסבוק. תסתכלו על העולם סביבכם, על אנשים שצועדים לידכם, לא קרוב מדי אני מקווה, ברחוב, בעבודה, בבית, ותעשו לשנות את המציאות ולהפוך את המדינה והעולם למקומות טובים יותר. תהיו שגרים טובים של האוניברסיטה. תשמרו איתנו על קשר ונשמח אם תשובו אלינו ללימודים מתקדמים. אנחנו סומכים עליכם ומקווים שעשינו את המוטל עלינו. עכשיו תורכם. אני מאחל לכולנו שנגיף הקורונה יהיה מאחורינו בקרוב. אך בינתיים, אנא הקפידו על ההנחיות של ריחוק פיזי, עטיית מסיכה וערבות הדדית. אם לא למענכם, אז למען הסובבים אתכם. אני מברך אתכם בוגרות ובוגרי האוניברסיטה על סיום לימודיכם. בהצלחה בהמשך דרככם. אל חריג'ת ואל חריג'ין אל עזה. וברק לקום תחרוג'יקום מן אל ג'אמיה. בן נג'ח. Dear graduates, congratulations and best of luck with your future endeavors.
תודה רבה לרקטור האוניברסיטה. תאמינו לנו, עזבתם בזמן. טוב שלא פרסתם את התואר. היום סטודנטים לומדים מהבית, המדשאות ריקות, כבר לא רואים כלבי גורי נחייה בקמפוס, והיחידים שנשארו לחגוג באוניברסיטה הם החתולים. אז הכנו לכם קטע קצר של סגל הפקולטה עם קצת טיפים, מילות חוכמה וקטעים נבחרים משיחות המסדרון של ועדות ההוראה. למה אתה שומע? יצא לך להכיר מחבל? מה אתה רואה? חושך? עוד כמה זמן את רוצה לחיות? אתה יהודי? אתה מדמיין את... מה זה ניהול עבורי? שאלה טובה. לזהות מהי ההתמחות של העמיתים ולתת להם לפעול בתחום ההתמחות שלהם. ניהול עבורי זה מה שמדינת ישראל הכי צריכה בדיוק בימים אלו. ניהול עבורי זה... לתן את הנשמה ואת הלב, לתת כשאתה אוהב. היכולת לתכלל מציאות מורכבת, לקבל החלטות ולקחת אחריות על התוצאות. ניהול עבורי הוא עולם שלם שמתערבב בתוך החיים שלנו ולא עוזב אותנו לרגע, וכל הזמן דוחף אותנו לנסות לשפר את עצמנו ולשאול את עצמנו שאלות ולבחון את עצמנו, ובעיקר עבורי ניהול הוא המחלקה הכי טובה באוניברסיטה. ניהול טוב בעיניי צריך לעשות עם תשוקה לנתינה, אחרת זה פרש. ניהול זה פילוסופיה, דרך חדשה לחשוב על הדברים, דרך חדשה לחיות ודרך חדשה להסתכל על העולם. התירוץ הכי הזוי שקיבלתי מסטודנט או סטודנטית. היה אימייל שקיבלנו שבוע אחרי מבחן מסטודנט שלא ניגש למבחן, שסיפר שיום לפני המבחן הוא נסע חזרה לבאר שבע מהיישוב בצפון הארץ איפה שהוא מתגורר בו, ואז הוא עצר בתחנת דלק וקנה משהו לאכול, וזה היה קשה כמו גומי וזה עשה לו כאבים בכל הפה, והוא ניסה להמשיך לנהוג אבל הוא היה צריך לעצור, ואז אחותו החליפה אותו בנהיגה. הוא הגיע לבאר שבע רק באזור 2 או 3 בלילה, והוא התכוון לשלוח לנו את האימייל והוא לא שלח את האימייל. אז אם אפשר לסדר לו מועד דלת, זה יקל לו על הכאבים. תן בקורס טייס בא אליי לפני המבחן וביקש לדחות את המועד כי כל החומר שלו היה באוהל ונרטב. התירוץ הכי טוב שקיבלתי מסטודנט זה שהוא לא יכול להיות בתקופת מבחנים כי הוא טס לגואה, להירגע, בזמן שאני יושבת פה וכותבת מבחנים, ושאל אותי איך אני יכולה לעזור לו. למען האמת זה היה מסטודנט, וזה די מביך, אבל נספר על זה. אחד הסטודנטים טען שהוא איחר לבחינה, ואני בוחר בשפה תקנית, כי ציפור הטילה את צורתה לתוך עיניו. טיפ שלי לבוגרים. מאוד פשוט. לכתוב קורות חיים, אסתטיים, לשים מסכה ולגשת לרעיונות למקומות עבודה. לא לקחת את זה קשה שמקבלים תשובות שליליות עד שאתם מוצאים את העבודה שאתם רוצים. הטיפ שלי אליכם זה שפשוט תהיו עצמכם. קבלת החלטות מצריכה העמקה, לקחת את הזמן שצריך כדי לעבד את המידע ולקבל את החלטה הנכונה. הטיפ שלי לבוגרות שלנו הוא תחשבי מה היית עושה אם לא היית מפחדת, ואת זה בדיוק תעשי. הטיפ שלי לבוגרים הוא לקנות בזול ולמכור ביוקר, לא לקפוא על השמרים ולהמשיך להרחיב את ההשכלה שלכם גם בעתיד. הטיפ שלי לבוגרים, תישארו בני אדם. להשתמש במודלים כדי להבין את המציאות, אך תמיד לזכור לחשוב מחוץ לנוסחה ולקופסה. תחפשו תמיד איך אפשר לייצר ערך חברתי תוך כדי שאתם מנהלים את העסק שלכם. אל תפסיקו ללמוד ואל תפסיקו להחכים. קחו אחריות על עצמכם, על אחרים, זה בידיים שלכם. מאחל לכם המון המון בהצלחה. תודה רבה לסגל האקדמי ולסגל המנהלי על האיחולים והברכות. מעבר לידע האקדמי, הפקולטה מעניקה לנו כלים לחשוב, לשאול ולבקר, בכדי שלא נהיה רק מנהלות טובות, אלא מנהיגות המובילות ומצוינות בחברה, השואלות למה ומערערות על המובן מאליו.
אני מתכבדת להזמין את דיקן הפקולטה, פרופסור מיקי מלול, לשאת דברים. שלום לכולם. תודה למנחים המקסימים שלנו, שיר ושי. תודה לנשיא פרופסור דני חיימוביץ' ולרקטור פרופסור חיים מיימס על הברכות. אני שמח לראות את כולכם כאן היום. טקס בוגרים בזום זה לא מה שתכננו. רצינו לפגוש אתכם כאן. אך אני בטוח שזו לא הפעם האחרונה שניפגש ועוד יהיו הזדמנויות נוספות להיפגש כאן בקמפוס. השלמתם שנות לימוד קשות ומאתגרות, והיום אתם מקבלים תואר בניהול. משבר הקורונה הוא לצערנו לא האתגר האחרון שנחווה. העולם סביבנו משתנה בקצב מהיר יותר מאי פעם. מנהלים צריכים לשאול את עצמם איך הם מנווטים את הארגון אותו הם מובילים בעולם בו ניהול מצריך נקודת מבט רחבה הרבה יותר. בעולם המאתגר את דפוסי הניהול המסורתיים. אבל בעיקר מנהלים צריכים לשאול את עצמם איך אני נשאר מקור להשראה ואיך אני עובר מרק ניהול לניהול מוביל חברה. בשנים האחרונות פיתחנו כאן בפקולטה את המודל החדשני לניהול, ניהול מוביל חברה. המודל פותח על בסיס מחקרים שנעשו על ידי חברי הסגל בפקולטה ומחקרים מובילים אחרים בעולם. וכן תוך שיח עם המנהלים הבכירים ביותר במשק הישראלי. בואו נחשוב לרגע ממה מתחיל רעיון להקמת עסק או כל ארגון אחר. זה מתחיל בשאלה הפשוטה. איך אני הופך את העולם לטוב יותר? זה הבסיס לכל רעיון. זה הבסיס לכל מיזם מצליח. וזה גם המקור ליצירת הערך. רוב החברות צריכות להיות מסוגלות לספר לכם מה הן עושות. חלקן יכולות לספר לכם איך הן עושות את זה, אבל רק בודדות יכולות להגיד לכם למה הן עושות את זה. ולמה? היא השאלה החשובה ביותר. למה צריך את הארגון שלכם בעולם הזה? איך הארגון שלכם הופך את העולם לטוב יותר? לעשות כסף לא יכולה להיות התשובה לשאלת הלמה, משום שזה לא הבסיס ליצירת הערך. למשל, כדי לחיות אני צריך אוויר. האם זה אומר שהמטרה שלי בחיים לנשום אוויר? כדי שארגון יתקיים הוא צריך להכניס כסף, אבל זה לא אומר שזו התכלית לקיומו. התכלית היא יצור ערך לחברה. אם זה יהיה הדבר המרכזי שיוביל אותנו, ונעביר את זה גם לשותפים שלנו לעשייה, בעצם נמקד את המאמץ במקור ליצירת הערך. ואז הכסף כבר יגיע. אני לא אומר שלעשות כסף זה דבר רע. אני פשוט אומר שזה לא יכולה להיות התכלית. תחשבו למשל, מה התכלית של חברות התרופות שמפתחות חיסונים לקורונה היום? האם התכלית היא רווח? כמובן שלא. התכלית היא לפתור בעיה קשה שיש לחברה בכללותה, וחברת תרופות שתצליח לתת מענה לצורך החברתי הזה, בסופו של דבר גם תרוויח. תראו לדוגמה חברות מצליחות, מה החזון שהוביל אותן? מה היה הבסיס להקמתן? פייסבוק, לחבר בין אנשים. והנה דוגמאות מישראל, צ'ק פוינט, להבטח את כל האינטרנט. מובילאי, חזון של בטיחות בדרכים. וויקס, הנגשת בניית אתרים לכל אחד. מדובר ביזמים שהיו עם אש בעיניים ושאלו איך אני פותר בעיה. זה כוח מניע הרבה יותר גדול מסתם איך אני עושה את המיליון. זה מביא את היצירתיות שלכם לשיא. ארגון שמונע מתכלית הוא ארגון שיש בו תחושה של משמעות, של מישן. זה ארגון שמחבר את העובדים, הלקוחות והקהילה למטרות שלו. זה ארגון שהביצועים שלו לטווח ארוך טובים הרבה יותר. תחשבו לרגע על ארגון שהעובדים שלו לא מחוברים למטרות שלו. תחשבו על ארגון שהלקוחות שלו לא חושבים שהוא מייצר להם ערך הוגן. תחשבו על ארגון שהקהילה חושבת שהוא מזיק לה. האם הייתם משקיעים בארגון כזה? המודל שלנו, ניהול מוביל חברה, מביא בחשבון שהעולם היום הוא הרבה יותר מורכב. ושלא ניתן להפריד בין הארגון לבין החברה בכללותה. לכן אנו מכניסים למודלים האנליטיים המסורתיים בניהול את החשיבה הרחבה יותר.
מנהל שרוצה לשפר את הביצועים של הארגון שלו, כבר לא יכול להתעלם מההקשר החברתי. תשאלו את תנובה, שפעלו לפי דפוס הניהול המסורתי, והעלו מחירים רק כי המודל האנליטי הראה שאפשר. היום כבר ברור גם להם שהם חייבים להביא בחשבון גם את השיקול החברתי בשיקול המחיר. ויש עוד דוגמאות רבות לכך. נדבך חשוב במודל הניהולי שלנו הוא חשיבה מחוץ לעוגה. למשל, האם כאשר אני משלם שקל נוסף לעובד, זה אומר שבהכרח הרווחים שלי יקטנו? יש מנהלים רבים שחושבים כך, אך זו חשיבה בתוך המודלים המסורתיים, שחושבים בתוך גודל עוגה קבוע. האם ייתכן שכאשר העובד יקבל שכר גבוה יותר, גודל העוגה יגדל? זו חשיבה מורכבת יותר, שמאלצת אותנו לחשוב בצורה יצירתית. יציאה מעולם הטרייד-אוף, וחשיבה על איך כשאני משפר את מצבם של בעלי העניין בחברה, כמו העובדים, הלקוחות והקהילה, אני גם מגדיל את גודל העוגה שלי, וכך גם מגדיל את הרווחים שלי לטווח ארוך. כאשר משתמשים במודלים האנליטיים והאקסלים בהקשר הנכון, ומחברים אותם לתכלית, הם נהפכים לכלי עוצמתי ביותר. זו דרך ניהול שמשמעות, יצירתיות וחדשנות מובנים בה. זה מודל לניהול רלוונטי, שמקנה לבוגרנו דפוס חשיבה אחר, ויתרון יחסי משמעותי בעולם הניהול. מנהלים שישיגו ביצועים טובים יותר לארגונים שלהם וגם לחברה. אתם יכולים להיות הדור שמשפר את עולם הניהול ובונה חברה טובה יותר. אנחנו בפקולטה לניהול, יחד איתכם, הבוגרים שלנו, מתחילים לספר את הסיפור החדש של עולם הניהול. ברצוני לסיים בתודות. תודה לחוקרים המצוינים שלנו, שנמצאים בחזית המחקר העולמי, ומפרסמים רעיונות פורצי דרך בכתבי העת המובילים בעולם. תודה למרצים המצוינים שלנו, שמובילים חדשנות בהוראה גם בזמני משבר. תודה לסגל המנהלי שלנו, שמוביל את השירות לסטודנטים ולחברי הסגל בפקולטה. תודה להנהגת הפקולטה שנמצאת כאן איתי, המשנה לדיקן, פרופסור מוסי רוזנבוים, לראש המנהל רחל גרטל, לראשי המחלקות והתוכניות הפקולטיות, פרופסור רחלי ברקן, פרופסור אבישי גולדברג, פרופסור יניב פוריה, דוקטור אופיר רובין, פרופסור דוד ברוך, פרופסור עופר עזר ופרופסור פייר קלץ. תודה לצוות שהפיק את הטקס המיוחד הזה בהובלתה של ענבל. תודה לכם, הבוגרים. אתם אלו שעושים את הלימודים לכל כך משמעותיים. החיבור, העשייה המשותפת והלמידה אחד מהשני, איזו שמקפיצה את הערך המוסף מהלימודים לרמות אחרות. תשמרו על הקשר הזה ביניכם, הוא קריטי להצלחתכם. למשפחות, ברכות. כל הבוגרים פה נמצאים בזכות התמיכה שלכם. אתם יכולים להיות גאים. מאוד גאים. אנחנו מאוד גאים בבוגרים שלנו. בוגרים יקרים, כשאני רואה אתכם יחד, כ-800 בוגרים, עם העוצמות שלכם, וההשכלה הניהולית שלכם זורמים במקובץ אל החברה. אני מתמלא גאווה ובתקווה לעתיד טוב יותר. לכל אחד ואחת מכם תפקיד בהפיכת העולם למקום טוב יותר. תכניסו תכלית ומשמעות לארגונים. תחשבו מחוץ לעוגה. אל תעמדו מן הצד, תובילו את החברה. אני מתכבד להזמין את הרקטור פרופסור חיים איימס לטקס ההסמכה. בהצלחה ולהתראות. הנני מכריז בזאת כי סיימתם את לימודיכם, מילאתם את חובותיכם כתקן, עמדתם בבחינות בהצלחה בהתאם לחוקת אוניברסיטת בן גוריון בנגב ולתקנותיה. על יסוד הישגיכם, ועל פי המלצת מועצת הפקולטה לניהול, מעניק לכם סנאט אוניברסיטת בן גוריון בנגב ביום זה, יום שלישי, ט"ז בחשוון, שנת תשפ"א, השלושה בנובמבר שנת 2020, את התארים בוגר ומוסמך במקצועות הניהול, על כל הזכויות הכרוכות בתארים אלה. אני מאחל לכולכם הצלחה. בימים אלו, הפקולטה מקימה את ארגון הבוגרים שלה.
מסגרת המקיימת קהילות סביב נושאים שונים. החברים בארגון יוכלו להמשיך לפתח את הכלים שקיבלו במהלך שנותיהם בפקולטה, וליצור רשת נטוורקינג איכותית ומשפיעה. נעבור לגברת שבי שמר, מנכ"לית בנק איגוד, בוגרת הפקולטה ויושבת ראש ארגון הבוגרים של הפקולטה, שתספר לכם על ארגון הבוגרים ועל איך באמצעותו תוכלו להזניק את מסלול הקריירה שלכם ושלכם. הצלחה של מוסד אקדמי ופקולטה בפרט נמדדת במגוון דרכים, ואחת הדרכים הטובות ביותר להעריך הצלחה היא להביט אחור ולהסתכל בגאווה על בוגרי הפקולטה וההישגים אליהם הגיעו. רבים מבוגרי הפקולטה מובילים את עולם הניהול ואת המנהיגות החברתית, התרבותית והכלכלית של החברה הישראלית. ההצלחה של כל אחת ואחד מאיתנו נגזרת לא פעם ממערך הקשרים שאנחנו בונים, ועל כן פועלת הפקולטה להקים מועדון בוגרים, שונה וייחודי, כזה שלא רק יאפשר לכם להתחבר אל חבריכם מספסל הלימודים, אלא להעצים ולפתח את עצמכם. המועדון יכלול קהילות מעולמות תוכן שונים, בהן יוכלו הבוגרים להשתלב ואף להוביל. הארגון ייצור קהילת בוגרים מקצועית וחברתית, המבוססת על ערבות הדדית, תחושת שייכות וגאווה, ארגון הפועל לפיתוח והעשרה של הבוגרים ולחיזוק הקשר בינם לבין עצמם. אנו משקיעים משאבים רבים על מנת ליצור ארגון בוגרים חדשני, מעניין ואיכותי. אני מזמינה אתכם להשתלב במועדון יוקרתי וייחודי זה. כל אחת ואחד מכם הוא שותף להצלחה של הפקולטה. וכבוגרי הפקולטה יש בכם את היכולת להשפיע על החברה כולה, בארץ ובעולם. אני רואה בכם שותפי אמת שלנו. שותפות שממנה יוצאים נזכרים לא רק הפקולטה והבוגרים עצמם, אלא החברה בכללותה. תודה רבה לגברת שבי שמר. בשם הסגל המנהלי והסגל האקדמי של הפקולטה, אנו מאחלים למסיימות ולמסיימים, עלו והצליחו. מקווים שהצלחנו להעביר את ההתרגשות ואת החוויה של סיום התואר. לכל המשפחות אנו מאחלים הרבה נחת ובריאות. תודה למקבלי התעודות ותודה לכל הצופים והצופות בטקס. תודה מיוחדת לכל מי שנטל חלק בארגון טקס זה, ושנתראה בעתיד בטקסים מסמכים על מדשאות האוניברסיטה. תודה רבה וערב טוב לכולם.